מסבירים היום אני רוצה להראות לכם שיחה שהייתה לי עם איזשהו בחור, ובעצם הוא אומר שכל מה שיש בטוב יש גם ברע, וכל מה שיש ברע יש גם בטוב. אז אמרתי לו, תשמע, תן לי דוגמה, אוקיי, שאני אוכל להבין אותך. אז בוא נראה מה הוא כתב לי. לפי הקבלה זה ככה, כל מה שיש בקדושה יש בצד של הטומאה, כוח כנגד כוח, כדי שלאדם יהיה בחירה. כתוב, הנני נותן לכם את החיים את הטוב, את המוות את הרע, ובחרת בחיים למען תחיה. אז אמרתי לו, תן לי דוגמה כדי שיבין אותך. ואז הוא אמר, בכל שלב בחיים יש בחירה. אני עומד לעקוץ מישהו, הצד הטוב אומר לי, אל תעקוץ, זה לא טוב, הצד הרע אומר לי, למה כן לעקוץ? ואז אנחנו צריכים לבחור, אוקיי? אמרתי לו, לפי הדוגמה הזו, בקדושה אין עוקץ, אין עקיצות, ובטומאה יש עקיצות, אוקיי? אז בואו תראו את ההמשך. בקיצור, זה לא דוגמה, אתה תביא דוגמה אחרת. אז הוא אמר, לא קשור לטומאה או לקדושה, קשור לבחירה של האדם, שכמובן טוב לבחור בטוב. אז אמרתי לו, כן, אבל אתה טענת שכל מה שיש בקדושה יש בטומאה. פה בדוגמה שלך זה בדיוק ההפך, בטומאה יש מוות, בקדושה יש חיים, זה בדיוק ההפך ממוות. אז אותו דבר פה בדוגמה שלך, יש עקיצות בטומאה ובקדושה אין עקיצות, זה בדיוק ההפך, אין את זה. לא הבנת, הכוונה היא הכוח שיש בקדושה לשכנע אותך לעשות את הטוב, יש את אותם כוחות בצד האחר, שזה הטומאה, שלגרום לך לעשות הפוך. שני הצדדים, אם יש להם את אותו כוח, זה לטוב וזה לרע, והבחירה היא בידיים שלך. אז אתה אומר שהצד הרע יכול לשכנע אותי לעשות רע, ואני אומר לך שהוא לא יכול לשכנע אותי לעשות רע, כי פשוט זה לא משתלם, זה אף פעם לא משתלם להיות רע. אתה מבין, זה לא נכון, גם כוח השכנוע עצמו, הוא לא נמצא בשתי הצדדים. משכנע להיות טוב, כי זה משתלם לכולם, זה לא מזיק לאף אחד, אבל ברע, שהוא בעצם, אתה עושה אותו בשביל להשיג משהו טוב, הוא רע, אז יש לו גם השלכות רעות. זה טוב ורע שמעורבב ביחד, טוב ורע שמעורבב ביחד, זה רע גמור. אתה לא תרצה לסבול, ליהנות ולסבול. לא, אתה תרצה רק ליהנות, אתה מבין? חוקי הטבע שולטים בעולם. ברגע שאתה עושה פעולה רעה, אתה משחית משהו, אתה תסבול על זה. כדי, ככה יודעים שזה רע בעצם, אחרת לא יודעים שזה רע. אז זה לא משתלם לעשות מעשים רעים, זה יותר משתלם לעשות מעשים טובים. מי שמשתכנע לעשות רע זה מחוסר ידע, זה לא בגלל שהרע משכנע. זה מחוסר ידע או בגלל אמונות תפלות או דברים כאלו. הוא חושב שאם הוא יאכל חיות, הוא מתקן אותם, הוא מעלה אותם למדרגת חי מדבר יהודי. שהוא חושב שזה אפילו יותר ממדבר רגיל. אז יש לו אמונה תפלה בעניין הזה, לא, הוא לא שם לב שהוא משחית את הטבע. מה זה, מה זאת אומרת? תשאירו את הפרה, חכמה יותר, זה נקרא תיקון. שהטבע שלה נשאר, לא שהטבע שלה הולך לאיבוד. אז האמונות האלה גורמות לו להיות פושע, והוא חושב שהוא בסדר. אתה מבין? אז זה לא שיש כוח לרע לשכנע, זה לטוב יש כוח לשכנע. אם זה הרע גמור, לקחת פטיש ולדפוק את היד, בכוונה להכיב לעצמו, הרע זה לא היה משכנע אותו. רק ברגע שמעורבב בזה טוב, ושאתה רואה השלכות טובות, אז הטוב הוא זה שמשכנע. עכשיו, אם זה טוב ורע שמעורבב ביחד, אם אתה תהיה מודע לזה שאתה גם תסבול, אתה לא תרצה לעשות את זה, אתה תרצה לעשות רק משהו שהוא טוב ושלא סובלים ממנו. לא אני, לא אף אחד אחר, שזה היה זה משתלם, אתה מבין? תוך כדי שאתה שומע אותי, תלחץ בצד על התמונה שלי, זה יריץ לך ל1.5 ואתה תשמע מהר יותר. שוב פעם, אתה מדבר רק על הטבע, אבל יש פושעים ששודדים בנק. אז מה, זה טוב? זה רע? למה הוא שודד בנק? כדי שיהיה לו טוב, כדי שלא יהיה חסר לו כלום. מה מגרה אותו? הטוב. הטוב הוא מה שמגרה. אם זה היה רק רע גמור שאין בו שום השלכות טובות, זה לא היה מגרה אותו לעשות את זה, אתה מבין? תמיד מה שמושך זה הטוב. כמובן ששתות בנק זה רע בגלל שזה גורם נזק, זה גורם איסורים, זה גורם סבל, זה גורם עצבות לאלה שגנבו אותם, אז כמובן שזה רע. וזה גם מסוכן, הוא מסתכן בזה, על כסף היום מסוגלים לרצוח. זאת אומרת שכמובן שזה רע, זה לא הרע משכנע אותו לעשות את זה, זה החלק הטוב שברע, זה טוב ורע שמעורבב ביחד. אני לא רואה שום דבר טוב בלענוס או בלשדוד, ממש ממש שום דבר. האונס זה כדי להשיג הנאה, אז זה החלק הטוב שם. מה זה טוב? טוב זה תחושה נעימה. אוקיי, ורע זה תחושה של איסורים. אז זה ההבדל בין טוב לרע. אז אונס עושים את זה בשביל להרגיש תחושה נעימה. הוא עושה זה בשביל הטוב, אבל אפשר לקבל תחושה נעימה בלי זה אנוס, אתה מבין? בגלל זה הרע הוא לא משתלם, כי הוא, יש לו תופעות לבד שלילות, הוא גורם סבל ואיסורים לי או לזולת. אני אתן לעצמך על השאלה הקודמת. הטוב זה מה שאמרתי לך, שיש צד שמשכנע אותך שזה טוב. שמה זה טוב? זה הנאה, זה כיף. ויש צד שאומר זה רע, לא יש פה אנשים נפגעים, יש פה נפגעת שתתאב טראומה כל החיים. יכול להיות שגם אתה תתחרט ותאכל את הלב כל החיים. זה בדיוק זה. הטוב אומר לך זה טוב, והרע אומר לך זה רע. עכשיו אתה תבחר מה לעשות. יפה, אז אתה טענת שמה שיש בטוב יש ברע, וזה לא נכון. זה בדיוק הפוך, מה שיש בטוב אין ברע, ומה שיש ברע אין בטוב.
עוד פעם אני חוזר על זה. לא אמרתי שיש בה טוב, אמרתי שיש את הכוח. תחשוב שני אנשים, אחד משכנע אותך לעשות טוב, אחד משכנע אותך לעשות רע, ולשתיהם יש את שני הכוחות שכנוע, זה הכוונה שלי. אז שוב פעם אני חוזר ואומר, הכוח שכנוע הוא להשיג את ההרגשה הטובה. אין שום כוח שכנוע שישכנע אותך לסבול. כן, זה הכוח של הרע. של הרע. לשכנע, הוא אומר לך הכל טוב, זה סבבה, זה כיף לגנוב, זה טוב. אבל מצד שני, יש לך עוד כוח שהוא אומר לך לא, זה לא טוב. אתה לא מסכים שיש יצר טוב ויצר רע? אתה מסכים איתי שיש רע שהוא רע גמור, שאין לו שום תועלת? ואז אתה תגיד, למה שאני רוצה לעשות את זה? מה, סתם לקחת את הראש לדפוק בקיר? אין פה שום תועלת, נכון? מה מגרה אותך? ברגע שיש טוב ורע שמעורבב ביחד, אז החלק הטוב מבלבל אותך, החלק של ההנאה מבלבל אותך, אתה מבין מה אני אומר? ואז מגיע החלק של ההיגיון ואומר לך, תשמע, אם אתה תעשה טוב ורע שמעורבב ביחד, אז יהיו השלכות רעות, ושם צריך להפעיל את השיקול דעת מה הכי פחות גרוע. לפעמים אין לך ברירה, אתה חייב לעשות משהו רע, ואז אתה עושה את משהו הכי פחות גרוע. והוא עדיין רע, פשוט הוא רע הכי פחות גרוע, זה יחשב לך טוב באופן יחסי. בכל מקרה, לא הרע שכנע אותי, באף שלב לא הרע שכנע אותי לעשות את הפעולה, רק החלק הטוב שמעורבב בו שכנע אותי, וגם יש רע שאין לו טוב ורע שמעורבב ביחד. זאת אומרת שלא בכל רע יש גם כוח שמשכנע אותך לעשות את הרע הזה. אין לי יצרה. ברגע שהבנתי את ההיגיון שאמרתי לך עכשיו, ביטלתי את היצרה שלי. אין לי יצרה, יש לי דחפים, יש לי זה מה אני מתמודד איתם. בצורה של לעשות הכי פחות גרוע שאני יכול. יפה, אתה קורא לזה דחפים, אני קורא לזה יצרה. תכלס, אנחנו אומרים אותו דבר, רק אתה קורא לזה דחפים או רצון, אני קורא לזה יצרה ויצר טוב. אני חושב שיצר רע משכנע אותי לעשות רע, ויצר טוב משכנע אותי לעשות טוב, ואני צריך לבחור. דחף הוא לא יצרה, דחף הוא מניע אותך לעשות פעולה, למשל. אם יש לבן אדם דחף להוציא זרע, שכבת זרע לבטלה, אוקיי? זה לא שיש לו דחף להוציא זרע לבטלה, יש לו דחף להשתמש באיבר הזה כדי להביא נפלים לעולם, אוקיי? או כדי להביא ילדים לעולם, אוקיי? יש מחזור לידה. הדחף עצמו הוא לא בעייתי, פשוט זה משנה איך אתה מתנהג ביחס לדחף שלך. זה מה שאתה אומר, זה לא מדובר בבן אדם, בגלל זה אני אומר, בן אדם, יש לו דחפים, נכון, אבל העבודה שלנו זה לעבוד על דחפים ועל סיפוקים, זה העבודה שלנו, זה תכלס, כל העיקר העבודה זה לעבוד על הדברים, לא לתת לדחפים להשתלט עלינו. אני חושב שהדחף בא להגיד לך מה אמור להיות, ואם לא תפעל לפי הדחף, אתה פשוט מאוד נכנס למצב של מתח וייסורים מיותרים. למשל בעניין של שכבת זרע, אם לא תוציא את השכבת זרע, לא זה יצא לך בחלום, או יצא לך בשתן, זאת אומרת, היא תצא בכל מקרה, גם אם אתה רוצה וגם אם לא. עם דחף לא אמורים להילחם איתו, אמורים לנווט אותו לכיוון נכון. הבעיה היא לא בדחף, היא באיך אתה מתמודד עם הדחף הזה. אז הדחף עצמו הוא לא יצר רע. הדחף עצמו הוא בא להגיד לך מה הטבע מכוון אותך שנכון לך לעשות. תבין את הטבע איך לא לפגום. אתה מבין מה אני אומר? ואם אין לך ברירה אלא לפגום, אז לפגום בדרך הכי פחות גרועה. אז בוא ניקח את אותה דוגמה, אני רואה בחורה עכשיו, אני ביער, והדחף אומר לי לאנוס אותה, מה אני עושה? הכי פחות גברה, במקום ששתיכם תאוננו, הרי מה זה לאנוס אותה, זה לא על רצונה, אוקיי? זה להכריח אותה להביא ילד לעולם שלטפל בו אחר כך וכל הדברים האלה, אז לא, אז אתה מעונן. מעונן וזה הכי פחות גרוע. אבל עדיין אתה רואה שיש אונס בעולם. למה לא כולם מעוננים במקום לאנוס? זה נובע מכל מיני חוסר ידע. אז פה אתה מצדיק את כל האנסים והגנבים שהיה להם דחפים והם עשו את זה, והם אומרים, לא ידעתי, אי ידיעת החוק לא פותרת מעונש. בכל מקרה, הדחף הוא לא הבעיה, הדחף הוא לא יצרה. אוקיי, זה מה שהכי חשוב פה להבין. הדחף הוא לא יצרה, אתה יכול לנווט אותו לטוב, לרע או להכי פחות גרוע שאפשר ביחס למצב נתון. אוקיי, אז תבין שהיצר הרע זה משהו שהוא קיים למי שאין לו ידיעה. מי שיש לו דעת, כמו שאמרתי לך, הוא מבין שהכי פחות גרוע בכל רגע נתון, הוא עושה הכי פחות גרוע שהוא יכול. וברגע שהגעת למצב כזה, אין לך יותר יצר הרע. אתה רוצה לעשות תמיד מה שהכי טוב, מה שהוא טוב לכולם, להתחשב בכולם, וכולי וכולי וכולי. אם בא לך דחף, אתה מתמודד איתו. מה זה דחף? לאכול. אז במקום לאכול שוקולד, אני אוכל תפוח, אני אוכל בננה, אני אוכל אגס. אתה מבין? ואללה, שתהיה בריא. אתה טוב. אתה ביסוד שלך, בבסיס שלך, אתה טוב. אז אתה חושב רק מצד הטוב תמיד. אבל לצערנו הרב בעולם של אנשים שחושבים מצד הרע, וזה הפוך ממך. אז אני מייצג את הטוב, בסדר? אני שמח שאתה שם לב לזה שאני מייצג את הטוב. מבחינתי, ברגע שגיליתי את הטוב הזה, אני מבין שלא כל מה שיש בטוב יש ברע. ולהפך, לא כל מה שיש ברע יש בטוב. אתה מבין מה אני אומר? אתה שמת לב לזה לבד. ברע יש מוות ואיסורים ומחלות, בטוב יש חיים ובריאות ואיכות חיים ואיכות הסביבה. אז זה בדיוק להגיד שיש שתי הפכים. הרע הוא הפוך מהטוב, זה שתי ניגודים, אתה מבין את זה? מבין טוב? מקווה שיהיה לך המשך שבוע טוב, בשורות טובות, לילה טוב, ונדבר בהמשך. אוקיי.
ואז בעצם שאלתי אותו, אפשר לעשות סרטון מסכות בינינו? אז אמר כן, אמרתי לו, אלוף, אתה יודע, נפרסם ביוטיוב ובטיק טוק, אני בטוח שיש עוד אנשים שחשבו ככה פעם, והשיחות האלה יכולים לעזור. עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מקום.